ברוכים הבאים לשיעור החמישי של מדעי העושר, ועד עכשיו למדנו על כמה דרכים איך להגיע בעזרת השם לעושר אמיתי, וביניהם למדנו על ידי השמחה ולהיות אופטימיים, על ידי אמונה בהשם שכל דבר הוא מהקדוש ברוך הוא, ועל ידי תיקון המידות שאנחנו נהיים אנשים יותר טובים, אז זה עוזר לנו להגיע לעושר. השיעור הנוכחי עוסק בנושא מאוד קשה וכואב, והתלבטתי אם להתחיל את השיעור עם בדיחה או לא כהרגלי, אבל אמרתי שבכל דבר צריך למצוא את נקודת האור, נקודת השמחה, אז יש משהו חמוד עם מה להתחיל. משה שוורץ שוכב על ערש דווי, קיצו קרב, וסביבו האחות המטפלת ובני המשפחה. אשתו, ביתו ושני בניו. הוא פונה אליהם ואומר, גילי, אני רוצה שאתה תיקח את הבתים בסביון. שולה, את תקחי את הווילות בצהלה. רפי, אני רוצה שאתה תיקח את המשרדים בעזריאלי. שרה, אשתי היקרה, בבקשה ממך, קחי את הדירות בצפון תל אביב. האחות הייתה המומה מכל זה, ותוך כדי שמשה דאח היא אמרה, גברת שוורץ, בעלך בוודאי עבד קשה מאוד כדי לצבור את כל הנכסים הללו. ענתה לה שרה, רכוש? זה מסלול של חלוקת העיתונים של משה. השיעור שלנו הולך להתעסק באובדן. צרות, אובדן אישי, אובדן שקשה מאוד להתמודד איתו. כן. שאלה, מה בדיוק המילה אובדן? זה טוב מאוד ששאלת. המילה שאובדן, בסדר, כן, כן, אובדן is a loss, a personal loss of someone that passed away. It could be a loss that just a painful issue, but it's some kind of loss of the, like מלשון עובד. אני רוצה, כשהכנתי את השיעור אמרו שיש דרכים אחרות. אני בחרתי שכל אחד אם אפשר לחשוב על סיטואציה אישי שקרתה אצלכם, משהו במשפחה, משהו בחיים הקרובים, כי אני מאמין, אפילו שזה כואב מאוד, אני מאמין שהדרך הטובה ביותר להבין איך אפשר להתמודד עם זה, לא רק לשמוע שיעור על משהו, אנחנו נביא כמובן כמה סיפורים מחז"ל, אבל שיהיה משהו שנוכל להתייחס אליו. אז יש לי שני דברים שאני רוצה לשתף אתכם. דבר ראשון, כשאני גדלתי ונהייתי לבוגר בעזרת השם, אני זוכר את הפעם הראשונה שזה נגע לליבי, שהסבא שלי נפטר ב-1997. הייתי בערך בן 18, בערך, אולי 19, ואז בפעם הראשונה זה נגע לליבי, הבנתי שמשהו גדול חסר, משהו אישי חסר מאוד. וכמובן מאז לצערנו הרב היו עוד כמה אנשים בודדים שממש הרגשתי שעד היום אני מרגיש שהם מאוד חסרים לי בחיי. סיפור נוסף שאני לא יכול לדלג על הסיפור, זה הדוד שלי זכרונו לברכה, שהוא נרצח בפיגוע כאן ברחוב עזה באוטובוס מספר 19, בו' שבט. זה יהיה 11 שנים, מי היה מאמין. האח הצעיר של אבא שלו היה בן 41, ויש לו 7 ילדים,
והקטן היה בן 1.5 שנה, ורק לפני פחות מחודש חגג את הבר מצווה שלו. סיפור מאוד מאוד כואב, ומי שמכיר את המשפחה, זאת אומרת הילדים ואשתו, האלמנה, זה פשוט פצע שממשיך לדמם, השם ירחם. רק כשמשיח יבוא, ואז יהיה תחיית המתים, אז זה ייפסק. זה דבר נוראי, ולצערנו הרב, לפחות מה שהיה עד עכשיו, יותר מחודש וחצי, שהטרור ממשיך בירושלים, כמו שהיה היום, רחמנא ליצלן, 2 פיגועי דקירה, ובכל הארץ, אז זה פשוט מעורר אצלנו את זה דורש. איך אפשר להתמודד עם זה? זה פשוט, זה פצע חי, מדמם, וכמובן אחרי שזה קורה. אני אזכיר את זה כמה פעמים, אבל חשוב לי להגיד את זה כבר בתחילת השיעור. אנחנו הולכים לדבר איך אפשר להתמודד, כמובן אחרי שזה קורה. אבל לפני זה, אף אחד לא מבקש, ואף אחד לא מחפש את הבעיות והצרות האלו. נקודה שאמרתי שבעזרת השם יתברר במשך השיעור. מעצם היותנו בני תמותה, השם ירחם, במוקדם או במאוחר, נתמודד עם מוות של אדם קרוב ואהוב. להרבה אנשים זה אמור להיות חוויה קשה. רבים חשים שהחיים שלהם לא יחזור כפי שהיה לפני זה. אחרים מתרוממים מהאובדן רק אחרי שנים רבות של עצבות ודיכאון. בשיעור הנוכחי אנחנו נחקור את הגישה הייחודית של תורת הנפש לאובדן, ונבחן את הקשר בין ההתמודדות שמציעה תורת הנפש לבין הנושא הכללי של החוברת של הקורס, השגת אושר בחיים. בתוך כך נגלה את הכלים שתורת החסידות והקבלה מספקת לנו, במטרה להתמודד עם האובדן ולחזור בזמן הנכון לאיזון רגשי ונפשי. בתרשים מספר 5.1 בחוברות שלכם, זה נמצא בעמוד 114. אנחנו נקרא קטע של הספר שנכתב על ידי הפסיכיאטרית האמריקאית דוקטור אליזבת קובלר רוס בספרה On Death and Dying, שמביא דרכים שונים איך אנשים, על פי הסקר, איך אנשים מתמודדים עם הבעיות של אובדן. וראו שאפשר למצות את 5 דברים ב5 דרגות שאנחנו נקרא בעמוד 114. הדרך הראשונה, הכחשה. מכיוון שקשה לעמוד מול מציאות של אובדן, אז אחת התגובות הראשונות היא ניסיון להדחיק את המציאות או את עוצמת הקושי ולפתח תודעה של מציאות אלטרנטיבית. זה הרבה אנשים ככה מתמודדים עם האובדן. 2, כעס. האדם מתמלא תחושת זעם על מה שקרה לו, רודפות אותו שאלות כגון למה אני? איך הבורא נתן לזה לקרות? ייתכן שהכעס יופנה כלפי האדם עצמו. הבורא, הנפטר, אנשים קרובים אחרים, או כלפי אדם אחר שמואשם בטרגדיה. מספר 3, בבקשה. מספר 3, מיקוח. מיקוח, איך האדם מתמקח? האדם מנסה להתמקח עם עצמו או עם כוח עליון בתקווה
לבטל בדרך כלשהי את הגורם לכאב. person bargaining עם השם, עם כוח עליון, ועל ידי זה הוא חושב שהוא גורם לבטל את הכאב. מספר 4, דיכאון. כשגוברת ההכרה במציאות, מתפתח הדיכאון. זהו. הוא אומר, החיים שלי נגמרו. אין טעם להמשיך. למה לטרוח בכלל? בשלב זה האדם נסוג לאבל, בדידות ושיתוק. מספר 5, קבלה. האדם לומד להשלים עם הטרגדיה, כאילו הוא מקבל את זה על עצמו. הוא מקבל את המציאות החדשה וחוזר לאיזון רגשי. ברור שלא כל 5 שלבים נמצאים אצל אדם אחד. וברור שייתכן שיש אצל אדם אחד 2 או מיזוג של כמה דברים שכתוב פה. מצד שני, תלוי בשלב. אפשר להיות גמישים, ואפשר לראות איך אפשר לטפל בעניין הזה. הפעם הראשונה שאני נתקעתי, שראיתי אדם שנפטר, זה היה כשהייתי שליח בארצות הברית, והיו משפחה שהיו מקורבים שלנו ומאוד הייתי קשור אליהם, ויש שם, לא ברוקלנד קאונטי, בווסטצ'סטר קאונטי, יש שם בית רפואה מאוד ידוע, ופתאום וידעתי שהבעל הוא היה צעיר מאוד, כבן 60 אני חושב, והוא איבד הכרה ומאוד מאוד מהר הידרדר, והגעתי ערב אחד ואמרתי איתו וידוי, שאמרו שזה זמן קצר עד שהרופאים אמרו עד שהולך להתפטר מן העולם. ואחרי 2-3 אני מקבל טלפון, ואשתו אומרת, תבוא עכשיו, כבוד הרב, תבוא עכשיו. עד כמה שאני אצא עכשיו, זה לפני 10 שנים. הייתי ממש חדש ברבנות וענייני חיים. והיה לי חבר, היא אמרה, תוך כמה דקות או תוך שעה הוא הולך להתפטר ככה ממש, תבוא עכשיו, בבקשה. אז אני ביקשתי מהחבר שלי, תבוא איתי, בבקשה, זה קשה לי. זה מאוד מאוד צעיר, ואף פעם לא ראיתי את המוות שמישהו נפטר לנגד עיניי. והוא לא רצה לבוא איתי. אז אני, בסדר, מה אני אעשה? אני צריך ללכת, אני תמיד אומר שמהדברים הכי קשים בעולם זה להיות, כאילו, מתוך הרבנות ולהיות לנהל קהילה, זה להיות עם המשפחה מאוד מאוד קשה, בפרט מישהו צעיר שבקושי חווה, ברוך השם, דברים קשים. והייתי שם, הגעתי, ממש דקות ספורות, ואמרתי איתו עוד פעם וידוי, כי הוידוי צריך להיות ממש פציעת הנשמה. אמרתי את זה 2-3 לפני זה, כי לא ידעתי אם הוא ישרוד. גם אז הוא לא ידע מה אני אומר איתו, אבל לפחות אמרתי את זה לידו, ליד בטוח הוא שמע אותי. יש כמה דברים. דבר ראשון, אומרים את התחנון, שאומרים בבוקר, אלוקינו ואלוקי אבותינו, אשרנו בגדנו. את האשמנו בגדנו, את הוידוי על החטאים, על חטא של יום כיפור, אומרים שמע ישראל, אומרים אדון עולם. זה בעצם, אפשר להגיד, יש פרקי תהילים שאומרים, אבל בעצם זה העיקר של הוידוי. זה מאוד מאוד קשה, זה מאוד מאוד קשה. ולצערי הרב, הייתי שם, אבל זה, איך אומרים, אני למדתי הרבה דברים כן, זה בית ספר, חיים זה בית ספר. חיים זה בית ספר. אבל ממה הוא סבל? מה היה בו? סליחה, כנראה שמישהו לא מקבל את המסר. שטף מוח, משהו כזה, סטרוק, השם ירחם.
כן, השם ירחם. לפי מה שאמרת. כן. אירוע מוחי. אירוע מוחי, השם ירחם, כן, בדיוק. המטרה היא בעמוד 114 להגיע למצב הזה של קבלה, שהאדם מקבל את מה שהגיע. אבל אנחנו ננסה לחשוב איך אפשר להקל ואיך אפשר להתמודד עם המצבים האלו על פי תורת הנפש. מה אתם, אולי כדאי לעשות את הפנים שיהיה קצת מאוברר? בבקשה. כן, איך שאתה רוצה. אפשר למשוך את זה מפעם עד 3 פעמים? כן, לא. שניהם. מספיק אחד. אז יש גם אחד שם, אוקיי, טוב. אם תרגישו צורך, תרגישו בנוח, זה הבית שלכם. אפשר לפתוח הדלת קצת גם? כן, פשוט מבחינת אוקיי. זה תמיד טוב. זה תרשים 5-1. בעמוד 115 אנחנו נקרא תרגיל 1. בואו נקרא ביחד. על סמך חוויותיכם האישיות של אובדן ואבל על אדם אהוב, או של ליווי בן משפחה או חבר קרוב בהתמודדות עם חוויה זו. אילו משלבי האבל מועילים והכרחיים לדעתכם? אילו שלבים אינם מועילים, אך בלתי נמנעים, ופשוט צריך לעבור אותם? ואילו שלבים אינם מועילים ולדעתכם ניתן להתגבר עליהם לחלוטין? הקיפו את ההגדרה המתאימה ביותר לדעתכם. יש לי פה כמה עתים, למי שצריך, בבקשה. עכשיו, תשימו לב שיש כאן רק 4. יש 3, יש הכחשה, כעס, דיכאון. אז אנחנו לא כתבנו את המיקוח ואת הקבלה של הספר שלה, של אליזבת קובלר רוס. אני נמצא במקום הנכון, ובאנו לאושר. נכון. מכוח, דיכאון, קבלה. כן, אז שאלה טובה. זה באמת היה הפתיחה של השיעור, זה מה שהתחלנו בתחילת השיעור, שלמדנו עד עכשיו 4 נושאים מרכזיים בהשגת האושר, והעובדה היא שאחד הדברים, למשל, דיברנו בשיעורים הראשונים, דיברנו על המושג של חוסר, איך זה נקרא, סליחה על העברית, ממש אתה לא יודע, self, תגיד באנגלית, ואנחנו ננסה לתרגם. תודה, גם את זה אני שכחתי כבר פה. אז ביידיש, אולי ביידיש, חוסר self-confidence. ביטחון עצמי, תודה. וכל מיני דברים כאלו, וזה דברים כאלו שכאילו לוקחים מהבן אדם את האושר, מונעים מהבן אדם שיהיה לו אושר אמיתי. אז פה זה כאילו המקסימום, זה הדבר הכי נגדי לאושר. ואנחנו ננסה לראות איך אפשר לראות אפילו בסיטואציה הזאת, איך אפשר גם כן להתגבר ולמצוא איזשהו נקודת נחמה, איך שלא נקרא לזה. בשיעור הזה, במקום להשתמש אולי עם המילה אושר, יש את המילה נחמה. כאילו דרך להתמודד עם האתגרים הקשים. ריאליטי, נכון. לא ריאליטי שואו, אלא ריאליטי. אז זה כאילו the highest possible challenge to אושר is אובדן אישי. אז הדרך הכי טוב לעשות את התרגילים ולהבין את השיעור, לחשוב, השם ירחם, שלא יהיה לכם מהיום והלאה שום אובדן. אבל אם חלילה היה איזשהו אובדן או במשפחה, בדרך כלל כל אחד זוכר משהו שזה פעל לה באופן אישי. אז האם אתם רואים בהכחשה שזה מועיל והכרחי, או שזה לא מועיל אבל בלתי נמנע, או לא מועיל וניתן למנוע או להתגבר, וכן בכעס וכן בדיכאון? בסופו של דבר קבלה, כל אחד באיזשהו שלב מגיע לקבלה, וזה השלב. וגם מיקוח הוא הכי פחות רלוונטי לדיון שלנו, כי זה בדרך כלל שייך לאדם שמתמודד עם המוות, השם ירחם, של עצמו. אבל פה אנחנו יודעים בעיקר שמישהו מתמודד עם המוות והאובדן של מישהו שקרוב אליו ביותר. אז עוד חצי דקה
שתעשו את התרגיל מספר 1 ואז נמשיך בעזרת השם. אז אני לא רוצה לדבר על התשובות שכתבתם במיוחד, רק בכללות העניין, לא להגיע לידי מסקנה. האם אתם למשל רואים בכעס? מה התפקיד של הכעס? מה המטרה? האם זה עוזר ואיך זה עוזר למשל? או בהכחשה ודיכאון. מה הייתם אומרים? בבקשה. כעס, כן. זה השתפכות. זה מה? השתפכות. כן. לשחרר לחץ. לחץ. רגש של צער. אוקיי? לא חייב להיות צער. אלא? לא חייב להיות צער. אלא? אתה כועס על מישהו שהוא פגע בך, או פגע בך באגו שלך, או פגע במישהו אחר. אתה משחרר, זה שחרור של... עצבים. אתה יכול לקרוא לזה עצבים, או לחץ, או פיוז. אוקיי. או בעברית פיוזים. דניס, בבקשה. דניס. בסדר. הכעס במצבים האלה של לוס, אובדן, אני חושבת שזה נותן הרגשה של כוח, של power, אני לא יודעת איך קוראים לזה, זה לא כוח, זה בגלל זה סיטואציה שקורה לך ואין לך מה לעשות, אין אפשרות, there's no power. האם זה עוזר? זה עוזר לבן אדם? לרגע שעוזר לו, בגלל זה נותן לו הרגשה של כוח, של... מעניין. זה power. כן, כן. כוח, זה... yeah, it's a certain... it gives him a feeling of power. אוקיי. בסיכומו של דבר זה לא עוזר לו. בסיכומו של דבר. לא. אבל באיזשהו שלב... באיזשהו שלב הוא צריך לעבור בשלב הזה, בגלל זה... אז אתם אומרים שזה... אנרגיה, לא כוח, אנרגיה. זה שלב השנייה. לא מועיל, אבל בלתי נמנע. ככה אתם אומרים? בלתי נמנע. ככה שברא אותנו. שהבן אדם מטבע, לפחות בשלב הראשוני, יש לו כעס. אבל זה מועיל בסיטואציה הזה, אני חושבת שיש אנשים שזה... אז זה באמת עוד יותר עמוק. בשלב מסוים. את אומרת שזה עוד יותר. לא, שזה... שמועיל והכרחי, הבנתי. אז אנחנו ננסה לראות אם אפשר להתגבר גם בשלב הראשוני על המושג הזה של הכעס. אוקיי. אז שאלות לדיון בעצם עכשיו, קראנו עכשיו. האם הכחשה מועילה או לא? האם ניתן להתגבר על הכחשה? האם כעס מועיל או לא? מדוע? האם ניתן להתגבר על הכעס? שלוש, האם דיכאון מועיל או לא? מדוע? האם ניתן להתגבר על הדיכאון או למנוע אותו? ועכשיו אנחנו ניכנס, לרגע אנחנו ננסה לעבור מהדיון הזה ולהיכנס לנושא מרתק ביותר על איך בחז"ל החכמים, איך הם הגיבו ואיך אנחנו אמורים להשתדל, לנסות, לפתח את ההבנה הבאה במושג של אובדן. כמובן שזה שייך לא רק באובדן, זה שייך גם בכל מיני בעיות וסיטואציות שהאדם יכול להיכנס אליהם, כל מיני דברים של חלילה חולי, ניתוק קשרים, ידידים, כל מיני דברים שיכולים להיות איבוד מקום של פרנסה חלילה, או כל מיני דברים כאלו, איך אפשר להתמודד עם הרגשות הקשות האלו. אוקיי. עכשיו הכותרת הבאה של הפרק הבא, דיין האמת. כפי שראינו, מרכיב משמעותי במצוקה של אדם הוא התחושה של כעס על חוסר הצדק שבמוות.
עכשיו אנחנו נקרא במסורת היהודית איך משלבים כמה תגובות להיבט זה של אבל. שלום, אם אפשר בבקשה רק את הכיסא הזה, לאסתר? אולי אתה יכול בבקשה, תודה רבה. אוקיי. אנחנו נפתח במדרש משלי. הפסוק, שלמה המלך אומר במשלי פסוק שעל זה, שעוד מעט נדבר על זה, והמדרש שהוא חז"ל, שהוא פירוש על המדרש משלי, קטע קריאה מספר 1, על ברוריה ואיוב, החיים כמתנה וכפיקדון. בואו נקרא את המדרש בפנים, סיפור מזעזע, מרגש ביחד. מעשה היה ברבי מאיר, שהיה יושב בבית המדרש בשבת, בשעת מנחה ודורש. הוא לימד את פרשת השבוע או משהו שהיה, הוא דרש תורה לאנשי הקהילה שלו. מתו שני בניו, השם ירחם, בבית כמובן. מה עשתה אימן? הניחה שניהם על המיטה ופרסה סדין עליהם. אסתר, אנחנו בעמוד 116, מתי שאת מוכנה. במוצאי שבת בא רבי מאיר הביתה מבית המדרש. אמר לה, היכן שני בניי? אמרה לו, לבית המדרש הלכו. אמר לה, צפיתי בבית המדרש ולא ראיתי אותם. נתנה לו כוס של הבדלה, חזר ואמר, היכן שני בניי? אמרה לו, פעמים הלכו למקום פלוני ועכשיו הם באים. זה היה משפט אפור כזה, שלאט לאט להביא לו את המסר. פעמים הלכו להם למקום פלוני, ועכשיו הם באים. עוד מעט נבין את המשמעות. הקריבה לפניו לאכול. מאחר שבירך, אמרה לו, רבי, בעלה, רבי, שאלה אחת יש לי לשאול. אמר לה, אמרי. אמרה לו, קודם היום בא אדם אחד ונתן לי פיקדון. עכשיו בא. נחזיר לו, כאילו בעברית, נחזיר לו את הפיקדון או לאו? אמר לה, ביתי, לשון חיבה, מי שיש לו פיקדון אצלו, אינו צריך להחזירו לרבו? לאדון? כמובן. אם הוא הביא לכאן פיקדון, אז הוא בא בסוף היום לקבל את הפיקדון, נחזיר לו את הפיקדון. אמרה לו, חוץ מדעתך, לא הייתי נותנה אותו. מה עשתה? תפסה אותו בידו, והעלתה אותו לאותו החדר. והקריבה אותו למיטה. ונטלה סדין מעליהם, וראה שניהם מתים מונחים על המיטה. התחיל בוכה, ואמר, אני חושב, בני, על שני, בני, רבי, כי השני ילדים האלו היו גם צדיקים, אפילו כילדים, והם לימדו אותו הרבה דברים, גם תורה. בניי בדרך ארץ, ורבי שהיו מאירים פניי בתורתן. באותה שעה אמרה לו, רבי מאיר, רבי, לא כך אמרת לי שאנחנו צריכים להחזיר את הפיקדון לרבו? הגיע האדון לקחת את הפיקדון שלו. כך אמרה, השם נתן והשם לקח. פסוק מאיוב. בדבר הזה ניחמתו ונחה דעתו ונתיישבה. סיפור מאוד מאוד קשה. סיפור מאוד מאוד קשה להבין, לעכל, לשמוע, לקרוא. סיפור אמת. ממה מתו? מה? ממה מתו שבת? השם לקח את הפיקדונות שלנו. אז אני רוצה לפתח לשמוע מכם את מה שאני הולך לשאול, תשובות. חישבו על התגובות השונות של רבי מאיר ושל ברוריה למוות ילדיהם. מהו היתרון בתגובתו של רבי מאיר? ומהו היתרון בתגובתה של ברוריה? וגם,
שאלה נוספת. האם שני התגובות יכולות להיות בבת אחת? רבי מאיר בוכה וצועק ואומר, בניי בניי. וברוריה שהייתה גם צדקת ותלמידת חכמים, היא הסבירה וציטטה את הפסוק של איוב, השם נתן והשם לקח, שעוד מעט נקרא יותר בעיון. איך אתם מבינים את שני התגובות האלו? האם יש תגובה אחת יותר חשובה? בבקשה. גברי? בקשר לזה? כן. תשובה יותר... אתה לא חייב, איך שאתם מרגישים? איך אתם מסתכלים על התגובה של הרב ושל הרבנית? היא לא רצתה לספר זה. חיכתה עד שהוא עושה הבדלה. לא רצתה זאת אומרת, אם חושבים על זה, היא מאוד מאוד מתונה, מאוד מאוד חושבת לעומק, מאוד מאוד לא קופצת ולא מתרגשת מדי. אדרבה, רבי מאיר הוא זה שתרגש מיד ששמע. והיא הייתה צריכה להזכיר אותו ממה שהוא בעצמו אמר. הרי בעל הפיקדון עכשיו הגיע לקחת את הפיקדונות שלו. אז איך אנחנו מסתכלים על תגובה של רבי מאיר? מה יותר סביר? מה יותר מובן? מה יותר נכון? בבקשה, אסתר. אני חושבת ששתי תגובות לגיטימיות, כמו לגיטימי רגש ושכל, והם פשוט מאוזנים, וזהו. זאת אומרת, שזה לא או זה, את אומרת שיכול להיות ששני הדברים מצד אדם אחד. בן אדם לא יכול להיות רק שכלי ורק כאילו לנתח מבחינה לוגית את המצב. הוא חי בשר ודם, אז יש לו תגובות רגשיות, לגיטימיות וטבעיות. אבל צריך באיזון, רגש ושכל. נקודה מעניינת. טוביה, מנחם, בבקשה. כולנו מסכימים. אז אני רוצה להגיד את זה בסגנון שונה קצת. בדיוק מה שאת אמרת. היתרון בתגובה של רבי מאיר, שהוא פעיל. הוא בוכה. הוא מספיד אותם, מספר בשבחם, הוא אומר מילים. כפי שנראה בהמשך השיעור, תגובות אלה הן תגובות חשובות בהתמודדות עם אובדן. מצד שני, גם תגובה של ברוריה יש יתרון. היא תופסת את מוות בניה באופן שלא מאפשר תחושה של חוסר צדק. היא לא מרגישה לרגע שנעשתה פה דבר שלא מגיע לה. שבדרך כלל קורה לאנשים כשמשהו גרוע קורה. מרגישים שעשו להם משהו לא בצדק קרה להם. ביחד עם זה נקרא ונבין ששני הדברים יכולים ביחד להיות את הפתרון. ההבנה שתקופת הפיקדון נשלמה והגיע הזמן, השם ירחם, להחזיר את הפיקדונות לאדון, אינה מפחיתה מתחושת הריקנות כתוצאה מהמוות. זה שברוריה ציטטה את הפסוק השם נתן השם לקח, בואו נקרא בקטע קריאה 2 בעמוד 118. ויהי היום איוב ובניו ובנותיו אוכלים ושותים יין בבית אחיהם הבכור. ומלאך בא אל איוב ויאמר, הבקר היו חורשות והאתונות רעות על ידיהם. ותיפול שבא ותיקחם ואת הנערים היכו לפי חרב, ואמרת רק אני לבדי להגיד לך. עוד זה מדבר, וזה בא, ויאמר אש אלוקים נפלה מן השמיים, ותבער בצאן ובנערים ותאכלם, השם ירחם. ואמרת רק אני לבדי להגיד לך. עוד זה מדבר וזה בא, ויאמר כסדים שמו 3 ראשים, ויפשטו על הגמלים ויקחום את הנערים היכו לפי חרב, וימלת רק אני לבדי להגיד לך. עד זה מדבר וזה בא, ויאמר בניך ובניך אוכלים ושותים יין בבית אחיהם הבכור.
והנה, רוח גדולה באה מעבר המדבר, ויגע בארבע פינות הבית, ויפול על הנערים, וימותו, וימלתה רק אני לבדי להגיד לך. ויקם איוב ויקרא את מעילו, ויגז את ראשו, ויפול ארצה וישתחו. ויאמר, ארום יצאתי מבטן אמי, וארום אשוב שמה. השם נתן, והשם לקח, יהי שם השם מבורך. איוב מבטא אמת בסיסית כאן. מה שיש לנו, הכישרונות, ההזדמנויות שבעזרתם אנחנו משיגים את מה שאנחנו משיגים בחיים, הכל ניתן לנו מתנה מבורא עולם. אנחנו מתחילים מאפס. ארום יצאתי מבטן אמי, וארום, וכל שניתן לי לאחר מכן, כל יום בחיים, עד 120 שנה, היום כבר אומרים 180 שנה, פלוס מע"מ. גוף בריא ומתפקד, או יכולת ובריאות מוגבלת, הכל הוא מתנה. לא לוקחים שום דבר כמובן מאליו. אם נראה את חיינו כמשהו שנמצא בבעלותנו, משהו שמגיע לנו, כפי שלמדנו לפני זה בפרקים הקודמים, אז אנחנו מרגישים שהמוות הוא גזל ממה שיש לנו כבר, שלנו. לא שלף, למי יש את העמדה לקחת את זה מאיתנו? לעומת זאת, אם נבין שכל רגע שיש לנו במתנה, אז אנחנו, הפוך, אנחנו לומדים להעריך את זה. זה כמו שמישהו שנתנו לו מתנה של $1,000,000, והוא צועק עליו, למה לא נתת לי $2,000,000? מה זאת אומרת? $1,000,000 הראשונים זה שלך בכלל? זה מתנה, תגיד תודה. יש... אז בעצם, שברוריה פיתחה את הרעיון, והיא הסבירה את זה לבעלה, רבי מאיר. אנחנו כמו בנקאים של הבורא. השם הפקיד בידינו חיים, בריאות, מצב סוציו-אקונומי מסוים, למשמר ולתכלית. אנחנו מופקדים לשמור על המתנה, על הפיקדון, שהשם נתן לנו, לתקופת הפיקדון. כאשר תמה תקופת הפיקדון, והשם, חמונה לצלן, השם לוקח את הפיקדון שלו, אז פירוש הדבר שביצענו את המשימה בהצלחה. כמו שכתוב, ואברהם זקן בא בימים, והשם בירך את אברהם בכל. מה זאת אומרת? כשהוא היה זקן, הוא בא בימים. זה אותו דבר. אלא בא בימים שהוא לא רק היה זקן בשנים, אלא גם כל יום היה מלא. כל יום הוא היה שבע. כל יום הוא פעל את כל מה שהיה צריך לפעול, כל מה שהופקד לו לפעול בחיים האלו, בעולם הזה, הוא הצליח למעלות את זה עד תום. אוקיי. מישהו יודע מהי הברכה שאומרים כשמישהו קרוב מאוד נפטר? ברוך דיין האמת. הברכה, במסכת ברכות, התלמוד מלמד אותנו שיש ברכה לכל דבר. אסור לנו ליהנות משום דבר בעולם חוץ מלברך להשם, כי זה שלו, זה לא שלנו. כפי שכתוב בתהילים כ"ד, להשם הארץ ומלואה. כל דבר בעולם שייך לקדוש ברוך הוא. שום דבר אסור לנו לקבל את זה כמובן מאליו, אלא כמתנה. וגם דברים לא נעימים צריך לברך עליהם. האמת היא שילדים, כשההורה נפטר, השם ירחם, צריך לברך שהחיינו. אתה רוצה עוד אחד? אפשר לסגור? כן, כן, בסדר. צריך לברך שהחיינו. שמעתם פעם על כזה דבר? ואם יש יותר, צריך עוד פעמיים? עכשיו? יופי. תודה. ואם יש יותר מילד אחד, אומרים ברוך הטוב והמיטיב.
שהחיינו, כאילו משהו חדש הגיע, בדרך כלל זה בגלל הירושה שמגיע. עד כמה שזה נשמע מגוחך, אומרים ברוך את השם, אלוקים מלך העולם דיין האמת, ואז קוראים קריאה כפי שעוד מעט נקרא, ואז מברכים שהחיינו, הטוב מיטיב, אם זה טוב גם לאחרים, יש שותפים לטובה, אז מברכים טוב המיטיב. גם המשנה האחרונה של מסכת ברכות אומרת ככה, כשם שמברכים על הטוב, כך מברכים על הרע. כל דבר שהשם עושה בעולם, זה משנה שקשה מאוד להבין אותו. בא מאותו מקום. בא מאותו מקום, אולי לנו זה נראה רע, אבל לקדוש ברוך הוא, כל דבר זה טוב. ואנחנו אולי לא מבינים איך שזה טוב, אבל סיפרתי לכם באחד השיעורים על האדם שנכנס ורואה אנשים חותכים בן אדם. הרב היה מצטט את זה הרבה, הרב היה מצטט את זה, רוב הרבנים ניסו ללמוד, להבין דבר טוב כאילו סיבה מוצדקת לשואה. אבל הרב אף פעם לא ניסה להביא צדק. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא יש לו, הוא עורך דין טוב מספיק בשביל עצמו, הוא לא צריך. אבל הרב היה מביא סיפור. למשל, שהאדם נכנס לחדר, הוא רואה מסביב לשולחן, מישהו שוכב שם, ואנשים חותכים, זה נזכרת... הוא רואה שאנשים חותכים את הגופה, הוא צועק, רוצחים, מה אתם עושים? אתם הורגים את הבן אדם. בא מישהו אומר לו, אתה נורמלי? אתה יודע איפה אתה נמצא עכשיו? אתה נמצא בבית רפואה, בחדר ניתוחים. האנשים מסביב לשולחן הם אנשים מומחים, מקצוענים, מנתחים. ומצילים את החיים של הבן אדם, הם לא רוצחים. השם ירחם עכשיו בזמן שלנו, כאילו, התקופה הזאת, זה לא פשוט כל המוסף הזה עם סכין. אפילו שמעתי את התיאור, לדעתי, לא שמעתי שאף אחד מדבר על זה, אבל שמעתי כמה אנשים שאומרים את הסכינאים, שם ירחם. מה זאת אומרת הסכינאים? איזה מין תיאור זה? הטרוריסטים המנוולים, חיות האדם, פראי אדם, הם קיבלו כאילו תיאור חדש. פקדנים. הם מה? פקדנים. מה זאת אומרת? לא, תופעת סכינאות, בתשקורת. מה זה מקצוע? בתקשורת. זה השם ירחם. איך הם מדברים על זה? כאילו מקצוע, השם ירחם. לא מסכת חבלה. זה תופעת סכינאות. השם ירחם. על כל פנים, נזכרתי מזה ולא יכולתי לעבור על זה. בדיוק. ובאמת, בתלמוד במסכת ברכות, בקטע קריאה 3א, יש לנו את הברכה. כל מי ששומע מישהו נפטר, אומרים בלי שם השם. ברוך דיין האמת. אבל מי השם ירחם, מישהו קרוב מאוד, הורה, מישהו צריך לטבל, אומר את כל הברכה. קטע קריאה 3א, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, דיין האמת. נשאלת השאלה, מה הקשר בין ברכה זו ובין מוות? אומרים ברוך דיין האמת. בבקשה. מה הקשר? השופט קבע מה שקבע, וזה מה שיש, זה מה שנכון, וזה מה שאמת. זאת אומרת שאפילו אם קשה לנו לעכל את זה, צריך להסתכל על הדיין האמת, הקדוש ברוך הוא, שהוא זה שמחליט את חייו של האדם, תקופת. כמו שבית המשפט העליון קובע. להבדיל. להבדיל, אז זה... אותו דבר, בקטע קריאה 3ב יש עוד קטע שקוראים מישהו שמתאבל, מישהו שאבל. קדיש, נוסח הקדיש, יתגדל ויתקדש שמי רבה. מגדילים ומקדישים את השם הקדוש של השם. בעל מה דיברה חירותי, בעולם שהשם ברא כרצונו. עוד פעם, מה הקשר בין להגדיל את שמו של השם לבין המוות? זה לא כאילו ברכה מסוימת שמברכים.
הקדיש הזה גם נאמר לפני ברוך הוא, או בזמנים אחרים, שבתפילה או אחרי לימוד. למה דווקא בחרו בקטע הזה שצריך להגיד מי שמתאבל? גדל וקדש. זה תמיד דבר טוב לקדש את שמו של השם. בבקשה. אז שני דברים. א', בעלמא דיברה חירותי. בעולם שהברא הקדוש ברוך הוא כרצונו. זאת אומרת שהמתאבל הוא מבין והוא והוא יודע שהקדוש ברוך הוא מודה שהשם ברא וממשיך לברוא כל דבר בחיים שלנו כרצונו. הרצון האלוקים זה מה שקובע, לא מה שחושבים כאן למטה, אלא מה שהוא יודע שהכי טוב זה מה שקורה. דבר שני, להגדיל ולהקדיש שמו הגדול של הקדוש ברוך הוא זה דבר גדול, כי אם אנחנו אומרים, בזכות חושבים על הנשמה, על הבן אדם, על הפרצוף של הבן אדם, על השם שלו שנפטר, ואומרים את הקדיש, אז בזכות זה יש עליית הנשמה. כל מצווה שעושים המשפחה והאנשים הקרובים, בפרט בשנה הראשונה, אבל גם אחרי זה, לזכות ולעילוי נשמה של האדם האהוב, זה עוזר לנשמה לעלות למעלה מעלה. אני זוכר שאבא שלי סיפר לי שכשהוא בא לארץ, סיפרתי על הדוד שלי שנרצח לפני כמעט 11 שנים, הוא הגיע עם האחים, עוד האח ושלוש אחיות והאימא, שמברך אותה באריכות חיים. בעזרת השם אמן. אז האבא שלי אמר לי ששאל רב חשוב מאוד כאן בארץ שבא לבקר אותו, שבא לנחם אותו, שהוא מכיר אותו טוב מאוד. הוא אמר לו שאח שלו נרצח על קידוש השם. ואומרים שמי שנרצח על קידוש השם ישר עולה למקום הכי גבוה. אז למה אומרים שיהיה עליית נשמה? לכאורה אין עלייה יותר מזה. אז כאילו הוא כבר זכה לעלייה הכי גדולה. אז הרב הסביר לו שיש דרגות שונות, ובכל דרגה יש אין סוף דרגות. אז הוא הגיע לדרגה העליונה, אבל תמיד יש זכות גדולה יותר בזכות המצוות שעושים לעילוי נשמתו, שהנשמה עולה בתוך הדרגה עוד הרבה יותר גבוה. תמיד יש יותר גבוה ויותר גבוה, כן, זה מאוד ריתק אותי גם. וזה נקודה שאני רוצה באמת לשים עליו פוקוס. על פי יהדות, לנשמה יש חיים נצחיים. הנשמה היא לא מתה. הפעם הראשונה שהרבי התכתב עם אריאל שרון, זה היה, אם אני לא טועה, זמן קצר אחרי מלחמת לבנון הראשונה, נדמה לי ב-82, וזמן קצר אחרי זה הבן של אריק שרון, אני חושב, היה פליטה של כדור של חבר, או של עצמו, או של הרובה של חבר שלו, ונרצח, השם ירחם, נפטר. ואז הרבי מיוזמתו, אריק לא שלח לרבי מכתב, הרבי מיוזמתו, זה מכתב שפורסם בהרבה מקומות, וזה עשה קשר מאוד מאוד חם וידידותי בין אריק שרון לרבי. והרבי הסביר לו, אני זוכר את הציטוט הזה, הרבי הסביר לו, שום כדור, שום טיל, לא יכול לרצוח את הנשמה. הנשמה היא נצחית. יכול להיות חלילה שיפגע בגוף. יכול להיות חלילה שהגוף יתפטר מן העולם. אבל זה לא פוגע כהוא זה בנשמה. הנשמה היא נצחית. אנחנו יכולים למצוא את
דוגמה לדבר בכיתוב מאוד מאוד מעניין בקטע קריאה 4ב', אבל זה בעצם מיוסד בעמוד 120. איזה עמוד? 120. שמיוסד על קטע קריאה 4א. טוב, יש פסוק בפרשת ראה, בחומש דברים, בנים אתם להשם אלוקיכם. אחרי זה כתוב, לא תתגודדו, חתך או שריטה, ולא תשימו קרחה ביניכם למת. הגויים, הם שורטים את עצמם, מושכים את השערות שלהם כצער על הפטירה של מישהו קרוב. עוד מעט נדבר קצת ברחבה על המושג הזה של צער, אבל רבי יוסף אלבו, שחי בערך, הוא היה רב ופילוסוף, שחי ופעל בספרד בערך 1380 עד 1444, הוא שואל שאלה טובה. למה אסור לעשות כדרך הגויים ולשרוט וככה, זה מדמם וזה, לכאורה זה דבר רצוי. למה? תקשיבו, והנה הדבר הוא בהפך, לכאורה. כי בעבור זה ראוי להצטער ולהתאבל יותר מדי על המת. זה טוב לכאורה. להתאבל הרבה יותר מדי על המת. לפי שיותר ראוי להתאבל על בן מלך שמת מעל איש אחר. אם יהודי נפטר, זה כמו בן מלך. אז כמו שבן מלך שמת, אז מצטערים יותר, אז אולי על יהודי זה בסדר, אולי להתאבל יותר ולשרוט ולחתוך את עצמו. והרי זה דומה, לא אומר לחברו, אל תדאג על עבודת הטבעת שלך, כי מרגלית טובה היא טבע. אם יש מרגלית טובה, אז מתאבלים יותר. אז הוא אומר לא. הוא אומר, אני אגיד לכם את הפשט בפסוק. פירוש הפסוק כך הוא. זה לא סתם שני פסוקים אחד לשני שלא קשורים אחד לשני. בנים אתם להשם אלוקיכם, לא תתגודדו. מה הקשר? אז הוא אומר, בגלל שאתם בנים אתם להשם אלוקיכם, אנחנו ילדים של הקדוש ברוך הוא, לכן לא תתגודדו. בואו נסתכל פנימה. אחר שאתם, הקטע השני, אבל פירוש הפסוק כך הוא, אחר שאתם בנים להשם, ועם קדוש וסגולה מכל העמים, אין ראוי לכם להתאבל על המת יותר מדי. כי זה יורה שאתם חושבים שהמת הוא נהדר ועבדה תקוותו. אתם עושים כאילו שזהו, finished. אין שום יותר תקווה, הוא אף פעם לא יחזור, זהו. ולפיכך אתם מטפלים עליו ככלי חרס שנשבר שאינו תקנה. ואינו כן, אבל הוא ככלי כסף, הוא כלי זהב שנשבר שיש לו תקנה. כי אל אוצר השם יתברך יבוא, ואין להצטער עליו יותר מדי, אלא כאדם המצטער על פרידת אוהבו ממנו, ובלי ספק נפש המת הוא תדבק, אני דלקתי קצת על כמה מילים, תדבק עם המלאכים קדושים משרתי העליון, ועל כן אין ראוי להתגודד על המת ולא להצטער עליו יותר מדי, ועוד יותר שבעזרת השם בקרוב הוא יחזור בתחיית המתים. מה שקרה עם אברהם אבינו שפחד קצרה, ויבכותה עם חת קטנה, כן. רק 3 ימים. יפה, עוד מעט אנחנו נדבר על זה, זה דבר מאוד חשוב. אוקיי. רגע. כן, בבקשה. מה הפירוש של המילה לא תשימו קרחה? מה הכוונה קרחה? קרחה זה כמו קרחת, אבל הגויים הם היו עושים קרחת לא בגלל שהשיער נופל כמו אצלי, אלא מושכים. יש שני בדיחות שאמרו לי לנחם אותי, שערות של עצמם. כן, ככה, כאילו עניין של צער. כן, אז בדרך אגב אמרו לי שני דברים לנחם אותי, שהשיער שלי קצת קרח, קצת קרחת, מדלל, כן. אבל כמובן שלא תיפגעו, זה פשוט בדיחה. הדבר הראשון, שיער לא גודל על ביזי סטריט, על רחוב עסוק, עמוס, על רחוב עמוס. וגם אמרו לי שהשם בא כמה ראשים יפים, והשאר הוא כיסה אותם עם שיער. טוב, זה רק היה בדיחה כמובן, והלאה. אז כיצד? אז למדנו עכשיו על נצחיות הנשמה. איך שהנשמה היא פה לעד ולעולמי עולמים. זה רק דבר טכני שהגוף נפטר.
אבל מה החלק המרכזי, החלק הכי חשוב של בן אדם? זה לא הגוף בכלל, זה הנשמה. ועכשיו אנחנו נוכל להבין את היסוד של תחיית המתים. שזה שהנשמה תחזור לכאן, למה זה? זה מראה שזה לתקופה זמנית שהנשמה עוזבת את העולם הזה. זה לא חלילה לטווח ארוך. מספרים על אדם בן 60 שהלך לבדיקה שגרתית אצל הרופא. הרופא אמר לו, הבריאות שלך מצוינת, אין לך שום בעיה. למעשה ייתכן שתחיה לנצח. יש לך גוף כמו בן 35. דרך אגב, בן כמה היה אביך כשנפטר? השיב האיש, האם אמרתי שאבי נפטר? הרופא אמר, אוי, סליחה, בן כמה הוא? והאם הוא מאוד פעיל? ענה האיש, ובכן, הוא בן 82, והוא עדיין עושה סקי 3 פעמים בשנה, ובקיץ הוא גולש 3 פעמים בשבוע. הרופא לא האמין למשמע אזניו. אם כן, בן כמה היה סבך כשהוא נפטר? שוב ענה האיש, האם אמרתי שהוא נפטר? הפעם הרופא נדהם. הוא אומר, אתה רוצה להגיד לי שאתה בן 60 וגם אביך וגם סבך לא נפטרו? עדיין בחיים? האם סבך מאוד פעיל? השיב איש, הוא גם עושה סקי וגולש. ועל אף שהוא כבר בן 106, הוא מתחתן שוב בשבוע הבא. שאל הרופא, בגיל 106? למה שסבך ירצה להתחתן? ענה האיש, האם אמרתי שהוא רוצה להתחתן? ההורים שלו מכריחים אותו לעשות את זה. באמת, מדוע כשמישהו יושב שבעה, למה אומרים, המקום ינחם אתכם בתוך שאר אבלי ציון וירושלים? מה העומק של המילים האלו? כמובן, רוצים שהשם ינחם אותו. למה אומרים עם ציון וירושלים? אז בנימה אישית, אני הרבה פעמים אומר לאנשים, כשאני הולך לבקר אותם, אני אומר שציון וירושלים זה האבלות הכי גדולה. כשהקדוש ברוך הוא ינחם את ירושלים, אז כל העולם יהיה בנחמה. ואני מספר את הסיפור של הדוד שלי, שזה קרה כאן בירושלים, כל כך כואב. וזה כאילו אבלות כפולה. אבלות של דוד, אובדן של דוד, ואובדן של נשמה בירושלים במעשה טרור. אבל הרב מסביר דבר נפלא. מתי תהיה הנחמה האמיתית של ירושלים? כשיבנה בית המקדש השלישי, כשמשיח יבוא. כשיהיה הנחמה הזאת, אז זה יהיה הנחמה של גם כל הצרות האישיות הפרטיות של כל האנשים האחרים. כמו שמישהו פעם אמר, למה לבקש מהשם כל מיני דברים צדדיים? תבקש שמשיח יבוא, ואז הכל יסתדר. אז גם כאן, במובן הרבה יותר עמוק, הרבה יותר חמור, באובדן של ידיד או קרוב משפחה חלילה, גם אז צריכים להבין שהכל תלוי בנחמה הגדולה של משיח. כשמשיח יבוא, אז כל הצרות האחרות, הצדדיות כאילו, ביחס לזה, גם הם ינוחמו. אז מהי הדרך היהודית להתאבל? יש באמת הרבה פרטים בהלכה, אנחנו לא הולכים לעבור על כל הפרטים בהלכה, אבל מה הדבר הראשון שעושים? אחרי שומעים את הברכה, ברוך דיין האמת, קוראים קריאה. לא רק זה, כתוב משהו, איך נקרא לזה? תמוה. מצוות, הרמב"ם כותב, מה? מצוות עשה להתאבל על הקרובים. זה מצוות עשה. צריך לקרוא את הקריאה. מה הוא עושה בעצם? בתרשים 5-2, בעמוד 122, יש את הקריאה. האבל קורא בגד חיצוני כנגד הלב כסימן לאבלות. אחרי זה יש 7 ימי אבלות שבהם נאסר על האבלים לעבוד. ככלל, האבלים אינם יוצאים מבית האבלות בכלל. במשך 7 מצווה לבקר את האבלים ולשוחח על חייו ומעשיו הטובים של הנפטר.
זה מה שקורה בזמן השבעה. 30, אחרי שקמים מן השבעה וממשיכים בשגרת החיים, חלק ממנהגי האבלות ממשיכים עד תום 30 יום מההלוויה. לרבות האיסור ללבוש בגד חדש, להסתפר או להשתתף באירועים חגיגיים. אמירת קדיש, קדיש נאמר על ידי האבל לזכותו של הנפטר, למשך 11 חודשים ובכל יורצייט יום השנה ללוויה. משפחת הנפטר מפרישה צדקה לעילוי נשמת הנפטר, מייחדים לימוד תורה ובפרט משניות, מעשים טובים גם הם מוקדשים למטרה זו. אז בעצם אלו הם הדברים העיקריים שעושים. אבל כשמסתכלים במדרש זה עוד יותר תמוה. הנה. זה מפריע? אפשר להדליק אותו? בבקשה, אפשר. אז איך המצוות עשה שהרמב"ם מזכיר פה, מצוות עשה לטפל הקרובים, איך זה מתאים עם מה שקראנו עד עכשיו? עד עכשיו אמרנו שבעצם כשמישהו, בסדר? בסדר, זה... כשמישהו נתקל באדם שמתאבל או הוא בעצמו, אז הוא צריך לדעת שהכל מאלוקים. אם כן, מצוות עשה לקרוא קריאה, איך זה מסתדר עם מה שאמרנו בכל השיר עד עכשיו? ועוד יותר, בקטע קריאה 6, בעמוד 123, אומרת המדרש ילקוט שמעוני, אל תבכו למס ואל תנודו לו, פסוק מירמיהו. אל תבכו למס יותר מדי ואל תנודו לו יותר מכשיעור. הכיצד? 3 לבכי, זה מה שאמרת על אברהם אבינו, 7 להספד, 30 לגיהוץ ולתספורת. מכאן ואילך אמר הקדוש ברוך הוא, אי אתם מרחמים בו יותר ממני. אי כמו אין, אי זה בארמית. אז זה ממש כאילו מצווה שאסור להתאבל יותר מדי. מדוע? אז עכשיו בעצם מבינים שיש כאן שני דברים שיכול להיות שהם הולכים יד ביד. מצד אחד יש את הצד של יהדות דוחה, כפי שקראנו בתחילה של הספר הזה. ויש צד נוסף שאותו היהדות מחבקת. כשאנחנו אומרים שמישהו מתכעס, חוסר קבלה הוא ממאן לקבל את הבשורה המרה. תחושות אלו באות מתוך רגש של חוסר צדק, חוסר הגינות. הוא אומר, הנפטר לא היה אמור למות. התגובה השנייה, שימו לב, של ריקנות ואובדן. אנחנו מתגעגעים לנפטר וכמהים לראות אותו שוב. בלי קשר אם המוות היה מוצדק או לא. העובדה שיש פה חלל ריק. עד עכשיו הוא היה פה ועכשיו הוא לא נמצא. אני רוצה להסביר את זה באותיות שונות וחשוב מאוד להבין את זה. את הבלנס, את האיזון בין שני הדברים. התורה הקדושה מודעת לצרכים של הבן אדם. התורה הקדושה, השם ברא אותנו. השם מבין את הדרך החיים שלנו. הקדוש ברוך הוא מודע לקשרים בין ההורים לילדים, אחים ואחיות, וכשיש חלילה מוות של מישהו, אז יש צער, יש רגש. זאת אומרת, מה שאני רוצה להגיד, שאי אפשר להתעלם. התורה, איך אומרים acknowledge? מכירה, תודה. אני חושב שאמרתי את זה לפני זה. התורה מכירה בזה. אסור לנו לחשוב על עצמנו כנקודת חולשה בעניין הזה. אנחנו צריכים, מותר לנו להצטער. מותר לנו להרגיש רגש של ריקנות ואובדן. אבל מכאן ועד חוסר קבלה, זה כבר לא נכון. זה כבר לא בסדר.
אנחנו צריכים לקבל, לפעמים זה קשה. לפעמים זה קשה ביומיים, בשבוע הראשון, או בתקופה הראשונה. אבל באיזשהו שלב צריכים לבוא להכרה שבעצם כל דבר הוא מבורא עולם, כל דבר מהקדוש ברוך הוא. ואז זה יכול להקל עלינו שמצד אחד מצווה להתאבל, כי התורה מכירה בזה שאנחנו מצטערים. ויש שלבים, אסור לי יותר מדי. בתחילה 3 לבכי, 7 להספד, ולאט לאט יש פחות ופחות סימנים של אבלות, סימני אבל. מצד שני, אנחנו צריכים להביא את עצמנו לידי הכרה, על ידי שאנחנו פשוט נחשוב יותר ויותר שכל דבר הוא מבורא עולם, כל יום הוא מתנה, כל דקה, כל נשימה שאנחנו נושמים זה מהשם, וזה מיוסד על השיעור השני שקראנו שבאמת על כל דבר אנחנו צריכים להודות, אסור לנו לקחת שום דבר כמובן מאליו. אז אנחנו נבין ונעריך יותר כל מתנה מהקדוש ברוך הוא. בקיצור, אני רוצה שתשמע את זה, כי זו נקודה חשובה שאמרתי עכשיו, מנחם, שמצד אחד התורה מכירה בזה שאנחנו בני אדם, אנחנו יכולים להצטער, ולכן יש לנו מצווה להתאבל, ומצד שני לא יותר מדי. כי זה אמור, ההלכות, המצוות השם, אמורות ללוות אותנו, לעזור לנו, להקל מהכובד שאנחנו מרגישים כבני אדם, על אובדן אישי. מצד שני, לחזור לעצמנו, ולא להתאבל יותר מדי, ולא לקרוע את שערות הראש, ולא לשרוט את עצמנו חלילה, שיזול דם חלילה. פשוט לקבל את זה עד כמה שאפשר, עד כמה שיותר, ולא חלילה להיות בכעס. כעס, אומרים, שזה סימן שאנחנו, אם אנחנו, כעס זה כאילו אם אנחנו חושבים שאנחנו מנהלים את העולם. אם חלילה משהו קורה למישהו ונמצאים בכעס, אז כאילו שהוא בעל הבית. אבל הקדוש ברוך הוא בעל בית אמיתי. נכון שמטבע אנשים יכולים מיד להתכעס ומיד להתפרץ, וזה אולי עוזר לבן אדם. טוב, אתה רוצה לקרוא את זה? מה? אולי זה עוזר לבן אדם. אולי זה נותן את ההרגשה, אבל אם מישהו עוד יותר שומר על עצמו, בלי קשר לבן אדם, האובדן של ידיד או אדם קרוב. בכלל, אם אדם חי את החיים שלו באופן כזה, שהוא מכיר, הוא מבין שהקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, וזה תהליך של החיים, זה לא קורה בשנייה אחת. זה תהליך שאנחנו בונים את זה, ואנחנו מתרגלים לזה. אז, כשחלילה קורה כזה דבר, אז אנחנו, שלא יקרה חלילה. אבל אז קצת יותר קל לקבל את זה ולהתמודד עם זה. בבקשה. עכשיו, אני רק, בהתחלה לא הייתי בשיעור הקודם, אבל אני רק מנסה to get to the bottom of the line, to the, you know, איזה קשר יש מן העושר לכל מעשה המעקב שלנו? תחשוב בסדר גמור, תחשוב שעושר זה לא קשור ישיר לשיעורים הקודמים, זה קשור בכללות. דיברנו על כל מיני מצבים שהם קשים לבן אדם לקבל. למשל, מישהו שנמצא, למדנו בשיעור הראשון, על מישהו שמאוד מאוד עצבני, ונמצא בפקק תנועה, וצופר לבן אדם. אבל רגע, מה קרה? אם אתה מאמין, באמת, בעומק, שהקדוש ברוך הוא, אם תאחר עכשיו רבע שעה לפגישה, זה הכל בסדר. השם רצה ורוצה שאתה תאחר.
אז אין מה סתם לצפצף בצופר, ככה זה נקרא צופר. אז אנחנו מתרגלים להיות אנשים מאושרים יותר. פה, המקרה, מה שמדובר בשיעור שלנו, זה מקרה קיצוני. מאוד קיצוני. לא רק שנמצאים בפקק, שעובר. זה מאוד מצער. זה מצער. מכיר הרבה דברים מהעבר. אני בטוח. ואני, זה ממש, אני בשוק. אני ממש בשוק. שמה? לא, כל העניין הזה, שנזכיר לי הרבה דברים שאני עברתי בהם. אני מצטער מאוד. אני מאוד זה, אני התפלאתי, אני באתי לאושר, לא לשמוע, אני רוצה לברוח מזה. אנחנו מנסים, אני מצטער מאוד שיש לך רגש כזה, אנחנו מנסים להביא פן אחר לדוגמה קיצונית שיכול אצל בן אדם להיות מאוד מאוד הפך האושר, ולא חלילה להיות מאושרים מזה שהבן אדם נפטר, אלא איך להתמודד, לקבל... אני לא יודע... על השנים אני יודע, אני כבר למדתי את זה בלשנים. אני פה באתי בהרגשה אחרת, של לדעת מה העניין של האושר. אם התורה מסתכלת על זה, כשמברכים, אומרים, אני אגיד עוד פעם את המשפט שלא כתוב פה, ואמרתי את זה לפני זה. כשם שמברכים על הטוב, כך מברכים על הרע. איך אפשר להבין את זה? איך אפשר לברך על הרע? ככה המשנה אומרת. אבל איך אפשר לברך? ברוך, תודה רבה השם. כן, תודה רבה השם. זה אחרת, להגיד, תודה השם שעשית דבר גרוע מאוד. רק שנייה, אני רוצה לשמוע, עוד שנייה. איך אפשר לעשות את זה? אני נפלתי פעם ושברתי כמעט את כל הזה. השם ואמרתי ירחם. לו, תודה רבה השם. אתה צדיק. תודה רבה. אתה צדיק. לא, אני לא צדיק. אתה כן צדיק. אני לא צדיק. זה לא דבר רגיל. לא. רוב האנשים אחרי חודש, אז אומרים, אתה יודע מה? אולי אם הייתי באותו זמן במקום אחר, אז זה לא... אבל באותו רגע להגיד את זה, זה גדלות שלך, כן? זה גדלות. אז אתה רק מחזק את מה שאני אומר. אתה מחזק את מה שאני אומר, שצריך להסתכל על פי תורה, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם דיין האמת, שמברכים על דבר הכי גרוע בעולם בחיים. אז אנחנו מנסים להביא גם במצבים הכי קיצוניים, אולי בעזרת השם על פי תורת חיים אפשר להביא איזשהו פן של אושר, של חיובי, של נחמה, במקום להסתכל על זה כמו שאמרנו כל מיני דוגמאות בשירים הקודמים, דימוי עצמי, נחיתות וכל מיני רגשות שליליים. גם במקרה כזה, גם אפשר להסתכל על זה שהכל בא מהקדוש ברוך הוא, ואם השם עשה את זה, אז זה טוב, כן? אמרתי את המילים, זה טוב. אולי אנחנו לא מבינים את זה, אולי זה קשה לנו להתמודד עם זה. כתוב אפילו במשנה, בפרקי אבות, כתוב, אל תנחמהו בשעת כעסו, ולא בשעה שמתו מוטל לפניו. אני זוכר, לא יודע אם סיפרתי לכם את הסיפור הזה. כן, אני לא יודע אם סיפרתי לכם את הסיפור, אבל כדאי לספר את הסיפור הזה. זה פשוט, גם כשהייתי שם, אתם שומעים מה שעברתי כרב צעיר. יום אחד באמצע הקיץ, אני מקבל טלפון, שמשפחה צעירה חיכו הרבה שנים לילדים, אחרי הרבה שנים, אולי 10 שנים, נולדו להם שלישייה. קיבלתי טלפון שאחד הבנות, הם היו בנות 9, זה היה לפני בערך 10 שנים, אולי 8-9 שנים, שאחד מהם הייתה בקמפ, מחנה קיץ, היא לא הרגישה טוב, האמא הגיעה במיוחד רחוק להביא אותה, עד שהגיעו לבית רפואה כבר נפטרה. משהו לא מובן, תוך שנייה איזה ג'רם, יודע מה. וביקשו ממני שאני אבוא לבית רפואה. אני לא יכול לתאר לכם שהשם ירחם עליכם, שעל כל עם ישראל, עלינו ועל כל עם ישראל, שלא נצטרך לדעת, זה פשוט, אי אפשר להסביר את ההורים, עומדים שם, שעות, הילדה שלהם שוכבת שם, חוסר חיים, פשוט, וההורים לא יודעים למצוא את עצמם, הולכים הלוך ושוב, שניהם עורכי דין, צעירים, אבל למה אני מספר את הסיפור הזה? כי היה שם עוד 2 רבנים והשותף שלו.
עורך דין. וכולם, כל אחד בדרך שלו ניסו להרגיע אותו עם איזשהו הסבר, חשבו שככה מנחמים. אני הקטן, אני רק חיבקתי אותו, ישבתי לידו, לא אמרתי לו מילה. החזקתי תהילים וקראתי איתו פרקי תהילים. ממש ליד הגופה, השם ילחם, זה היה נורא. אי אפשר להגיד שום דבר. בדיוק. והשותף שלו התחיל להגיד לו, אל תדאג, היא הייתה נשמה, והוא לא אפילו שומר תורה ומצוות. הוא כאילו פתאום נהיה רב גדול ומרצה. הנשמה גבוהה והכל לא טובה. אמרתי לו, מה אתה מדבר עכשיו? עכשיו תהיה בשקט. עכשיו בשקט. וידום אהרון הכהן, הוא היה בשקט. והוא אמר לי אחרי זה, האבא, שזה הדבר שהיה צריך. אנשים חושבים, כמה שהם חכמים, חושבים שהם צריכים להגיד משהו. גם בבית שבעה, לפעמים צריך פשוט לשתוק. אבא שלי סיפר לי שהוא ישב שבעה על הסבא, עליו השלום. אז אנשים לא יודעים כמה אבלים מעריכים את זה כשמישהו בא. אפילו רק להיות, עצם זה שהוא הגיע. אנשים חושבים שצריכים לדבר, להסביר, להיות פסיכולוג. לא צריך להיות פסיכולוג. עכשיו זה הזמן, כמובן רב צריך להגיד דברי תורה, כמובן. אבל לא צריך להסביר ולא צריך להתנצל על זה שהקדוש ברוך הוא, השם יודע טוב מאוד להיות, כמו שהרבי אמר, לא מחשבותיי מחשבותיכם ולא דרככם דרכי נאום השם. אז זה הנקודה, אני לא התכוונתי חלילה להביא רגשות קשות, פשוט זה הנקודה שאני לא כתבתי את הקורס, אבל הקורס הזה אמור, כמובן שהקורס השיעור האחרון זה בכלל לא בעניין הזה, וזה מסכם באופן יפה מאוד עם הרבה רעיונות מאוד מיוחדות שנלמד בעזרת השם מיד אחרי חנוכה, יום ראשון אחרי חנוכה. זאת אומרת אני כבר יודיע לכם. מהיום בעוד שבועיים. בדיוק, בעוד 3 שבועות, נכון. בעוד 3 שבועות. כי שבוע הבא ביום ראשון, לילה ראשון של חנוכה, לילה האחרון של חנוכה זה גם יום ראשון בערב, ושבוע אחרי זה. אז פשוט חיכינו עם הנושא הקשה להזדמנות אחרת, כמובן לא נסיים קורס עם כזה שיעור, אבל בנינו את המושגים של איך להתמודד עם כל מיני סיטואציות, עד לסיטואציה הכי חומרית, הכי קשה, הכי קיצונית, איך להתמודד עם זה, ואיך לגשת לזה, ואיך לבנות את עצמנו אמונה באלוקים, שככל שאנחנו מבינים שכל דקה מהיום הוא מתנה מהשם, כך יפחת הצער, לא הצער, סליחה, הצער זה בסדר, כמו שאמרת, הכעס והאי קבלה של העניין. זה לא מקובל, זה לא נכון. ועל ידי שאנחנו נפנים את העניינים האלו על פי תורת הנפש, על פי תורת השם, בעזרת השם זה יקל עלינו, אולי אפילו עם דברים שקרו לפני הרבה שנים, שאולי עוברים לכם בראש. אולי זה יקל אפילו קצת. לא אושר של ללכת להוציא לחיים ולהתחיל להגיד לחיים. גם זה אומרים לעילוי נשמה. אבל לפחות בהבנה עמוקה, להיות שלמים עם עצמכם, להיות שלמים עם האהוב שלכם שנפטר. כן, מנחם. אני רציתי לענות לו, ויש לי עוד דברים להגיד שפיתחתי בינתיים. בבקשה. זה שהקשבתי לך. תודה. אני חושב שמה שנותנים פה זה אושר. עכשיו הוא אומר מה אנחנו מדברים על זה. לא, מה הקשר? כן, מה הקשר? אני אגיד כן. לך מה הקשר. הקשר הוא שיש הרבה מחשבות פה, שאובדן מרגישים כאב, וזה מוליד את האושר, כאילו. אבל זה בכלל לא נכון. למה? אם יודעים להתמודד עם זה, ומבטלים את הצער והכאב, ומסתכלים על הטוב שבזה, לא חושב שזה טוב, אבל שאפשר ללמוד מזה, אז אנחנו מקבלים את האושר, זה שמבטלים את הרב בנו במחשבה. עכשיו אני רוצה להוסיף עוד משהו שאני שמעתי, ואני חושב זה נכון, ביפן, מי שמת צוחק, שמחים על זה. אחרי שנולדים אז עצובים, למה?
יודעים איזה כאב מחכה לו ומה מחכה לו וזה. ומי שהוא מת, הם מעניין. שמחים. אני שמעתי ככה, יכול להיות שזה לא נכון, יכול להיות שזה לא נכון. יפנים? כן. יש פסוק, טוב יום המוות מיום היוולדו. ויש הרבה פירושים על זה. ומה שמעניין, לא יודע אם זה נכון, אבל אני שמעתי שבגנים של היפנים ב-DNA מצאו הרבה קשר עם היהודים, ואם אתם תקראו על זה, אז הרבה דברים שהם עושים זה מאוד דומה ליהודים, אז יש איזשהו קשר עם היהודים, זה מדעי. אני חייב להגיד עוד פעם, שכמובן וגם פשוט, זה מדעי. כן, כמובן וגם... זה מזכיר לי מה שאתה אומר, שבייבי נולד, הוא בוכה, נכון? אבל כשהוא הולך לעולם האמת, הוא שמח. יש בזה משהו. אז כבר שימחנו אותך. קשה להגיד... היה שווה השיעור. יש לי הרבה אנשים, בני דודים, חברים שאני צער אותם וכאב אותם ולא מדבר על ההורים כבר, כן? זה קשה, הכי קשה בזה, שאני רציתי להגיד על זה קודם גם, לא? שמישהו מת כבר לא יכולים לשאול אותו. לא יכולים לשאול, איך זה היה? זה הכי גרוע באמת, וזה אי אפשר לשנות. אז אני חושב, כדי לבטל את הכאב שבמוות, צריכים לחשוב לפני זה. לא שרק לשאול מה, איך וכל דבר, אלא להתנהג איתו ולתת את הכבוד עוד בחיים. יפה. אז שמגיע המוות, אז אולי זה יהיה יותר קל, בכל זאת עשינו מה שהיינו צריכים לו. יפה, זה נוגע באמת בדיון לקראת הסוף, שכתוב במשנה, יפה שעה אחת בתשובה המעשים טובים בעולם הזה, מכל חיי העולם הבא. שעה אחת. יפה שעה אחת של קורת רוח, אווירה טובה בעולם הבא, מכל חיי העולם הזה. כי פה בעולם הזה, איזה אווירה טובה יש לנו. בעמוד 125. זאת אומרת, איפה אפשר לפעול? זה מאוד דומה למה שאמרת מנחם. איפה אפשר לפעול ולחדש ולעשות קשרים טובים? פה. אחרי זה כבר מאוחר מדי. אחרי 120-180 שנה, זהו, זה כבר, הנשמה כבר בעולם האמת. אבל פה אפשר לעשות תשובה. אפשר להתקרב, אפשר לעשות חברים טובים, אפשר לעבוד בשלום בית וקשרים טובים, כל זה מעשים טובים כאן בעולם הזה. וזה ההזדמנות שלנו. מצד שני, הנשמה, אחרי שעולה למעלה, יש לה הרבה אווירה טובה, וזה שעה אחת, שמה זה הרבה יותר מכל החיים פה. אז בכל מצב יש את פלוס ומינוס. בדיוק, כן, וכשמשיח יבוא, אז יתחברו שניהם יחד. גם יהיה כמובן הרבה אווירה טובה ורוחניות, וגם זה יהיה כאן בעולם הזה. כשמשיח יבוא זה יהיה נשמות בגופים. הנשמות יתלבשו בחזרה בגופים שהיו לפני שעלו למעלה, וזה מחבר את המעלה של הנשמה ואת המעלה של הגוף. אני רוצה רק להראות לכם וידאו קצר, ולפני זה, אני רק אסיים עם קטע קריאה 8, שאני תמיד מזכיר את זה כשאני הולך לבית אבלים, זה פסוק בקהלת ששלמה המלך אומר. טוב ללכת, קטע קריאה 8, 125. טוב ללכת על בית אבל מלכת על בית משתה, באשר הוא סוף כל האדם, והחי ייתן אל ליבו. קשה להבין מדוע הקדוש ברוך הוא עושה דברים מסוימים. אבל למה הוא לוקח חיים? בעצם צריך לזכור, לסיום השיעור הזה, שכשהשם ברא את האדם וחווה, היינו אמורים לחיות לעולם. זה רק בגלל חטא עץ הדעת שהשם עשה, שיש הגבלה בשנות החיים של בן אדם. אם אדם וחווה היו מתאפקים רק ל3 שעות, כל הניסיון הזה של חטא עץ הדעת, רק ל3 שעות לפני שבת. אם היו מתאפקים רק זה, היינו חיים לעולמים. איזה חיים זה היה. אבל ככה השם רצה גם. אבל צריך להבין
שכל הדבר של מוות מופרך. כמו שמישהו אמר שהאימא שלו נפטרה בת 90 ומשהו. אז אמרתי, אוי, אני מצטער לשמוע. הוא אומר, לא, היא הייתה מבוגרת. אמרתי, אז מה? זה מאוד מצער. זה מאוד מצער שנשמה צריכה יותר מן העולם, לא אכפת לי אם זה 130 או 180. זה לא פחות מצער, כמובן שזה מאוד משמח שהיא חיה כל כך חיים ארוכים. אבל זה גם אמור לצייר שלא ככה אמור להיות. אבל אם זה כבר קרה, אז אנחנו צריכים למצוא את והחי ייתן על ליבו. הציטוט הזה, שמי שחי, האנשים הקרובים, המשפחה הקרובה, הידידים, צריכים למצוא איזה דברים, מידות טובות, איזה מצוות, מעשים טובים, הבן אדם שנפטר או נפטרה. מה הם עשו כשחיו כאן? ועל ידי זה שהחי, זה שממשיך לחיות, ממשיך את דרך החיים ואת המוסר ואת המידות טובות בחיים שלהם, בזה הנשמה חיה יותר בעולם הזה, מתחברת יותר לאנשים הקרובים, ולא רק שהיא נשארת ועפה למעלה ומתנתקת מן העולם, אלא מחזקת, כן, מחזקת את הקשר שלה עם האנשים הקרובים שהיו לה במשך החיים שהיו עד עכשיו. ועכשיו אנחנו נסתכל על הוידאו לסיום. בבקשה, יש שם מים מסוננים. שם בדלת, ביד החושיות. תיכנס. אחרי אובדן שאדם קרוב, היינו חושבים שהתרחיש האידיאלי להתאוששות הוא כאשר האדם חוזר לשגרת החיים שתהיה לפני כן, בדרך שהיא הכי קרובה למה שניתן לכנות נורמלי. אולם ריצ'רד טדסקי, פסיכולוג באוניברסיטת צפון קרוליינה, זיהה תופעה מדהימה, שלפיה אירוע טראומטי מניע האדם למקום טוב יותר מבחינה אינטלקטואלית, רגשית ורוחנית. הוא כינה את התופעה צמיחה פוסט-טראומטית, ונתקל בה שראיין אנשים ששרדו פציעות חמורות ואנשים מבוגרים שאיבדו את בני זוגם. רבים מהם אמרו את אותו הדבר, הם ייחלו בכל ליבם שלא היו מאבדים בן זוג או הופכים נכים, אבל יחד עם זאת, המאורע שינה אותם לטובה. כתבת הניו טיימס תיארה לאחרונה את התופעה הזו בהקשר של חיילים בשדה הקרב. בשנת 2005, בהיותו מגויס בעיראק, נפגע ההאמר של סמל ג'פרי בלטרן על ידי מטען חבלה. הפיצוץ ריסק את ברכו ואת רגלו של בלטרן, שבר את בסיס חוט השדרה שלו ופיזר רסיסים בירך שלו. במהלך השנה שלאחר מכן הוא עבר 14 ניתוחים וחווה כעס, תנודות במצבי הרוח וכאב פיזי ופסיכולוגי. בשנת 2007 שירת בלטרן באפגניסטן, שם היה עד לזוועות מלחמה רבות, כולל מותו של חבר קרוב. אחרי 6 חודשים באפגניסטן, אובחן בלטרן בהפרעת דחק פוסט-טראומטית. אולם במשך הזמן החל בלטרן להבחין בשינויים מפתיעים. לפני הפיצוץ הוא היה בטלן ובילה הרבה מזמנו החופשי במשחקי מחשב. הוא היה טרוד יותר באיך להעביר את הזמן בין גיוס אחד למשנהו מאשר במציאת כיוון בחיים. כיום הוא השתנה. הפיצוץ, הדחק הפוסט-טראומטי והאתגרים שעימם מתמודד שינו אותו, אבל מרגיש שהוא השתנה לטובה. אומר בלטרן, כל החוויה הזו עזרה לי להיות יותר בטוח, יותר גמיש. אני מעז להתנסות בפעילויות שבעבר חשתי עימן שלא בנוח. בלטרן משקיע מאמץ פעיל בשאיפה לזכות בהעלאה בדרגה. הוא לומד בקורס מקוון לקראת קבלת תואר ראשון במשפט פלילי, והוא גם גילה תודעה רוחנית. לדברי טדסקי, רק אירוע מטלטל, לא סתם חוויה מצערת, עשוי להוביל לצמיחה מעין זו. אנשים מגלים שינויים חיוביים ב5 תחומי חיים. הם חווים יותר עוצמה אישית, מגלים הערכה מחודשת ביחס לחיים, מערכות היחסים שלהם משתפרות, הם מגלים יעדים חדשים ואפשרויות חדשות,
והם חשים יותר מחוברים רוחנית. שינוי פוסט-טראומטי בדרך כלל לא מתרחש ברגע נשגב אחד, אלא לאורך שנים של חיפוש. זה היה המקרה אצל סמל בלטרן. הוא מעיר, במקום לתייג את עצמי כיוצא צבא עם הפרעות דחק פוסט-טראומטיות, אני אומר שאני יוצא צבא עם צמיחה פוסט-טראומטית. אני אדם שמביט קדימה. רק לסיים, כמו שפתחתי עם בדיחה, אז אני רוצה דווקא לסיים את השיעור הזה עם בדיחה יפה. איציק ישב בפאב ונראה אומלל. בשלב מסוים הלקוח בשולחן לידו פנה אליו ואמר, סלח לי, אתה נראה ממש מדוכא, מה הבעיה? אוי, שאלה טובה, נענך איציק. אומר לך מה הבעיה, אמי מתה ביוני והשאירה לי $25,000. וואו, זה קשה, אמר הלקוח באמפתיה. ואז ביולי המשיך איציק, אבי נפטר והשאיר לי $100,000. אוי, אני ממש מצטער לשמוע על כך, אמר הלקוח. לאבד שני ההורים תוך חודשיים, אין פלא שאתה מדוכא. ובחודש העבר הוסיף איציק, דודתי נפטרה והשאירה לי $125,000. הלקוח נענה בראשו ברחמים. נורא והיום, לאבד 3 בני משפחה קרובים תוך 3 חודשים. כן, ועכשיו, אמר איציק, ואז החודש הזה, כלום. יש כוח שבאתם ושתפתם בשיעור, בעזרת השם בעוד שבועיים, 3 שבועות, אנחנו נמשיך עם השיעור האחרון, ובעזרת השם שהחיים שלכם ימלא אושר כפשוטו. אמן.